אנחנו בעמקי הרים. הפודקאסט הזה בו אנחנו מקיימים שיחות בין אוהבים ומשתפים דברים המעוררים בנו רצון להגשים חלומות. כל יום, כמעט כל יום זה קורה, בוא נגיד בשמונה וחצי. יש ימים בהם זה קורה מאוחר יותר, אבל עדיף לא להיכנס לזה עכשיו, כי זה רק יוסיף עוד סיווך לכל העניין. בדרך כלל זה קורה בשמונה וחצי, שהיא לובשת נעלי ספורט ועומדת מול מסך ומתחילה לעשות כל מיני תנועות מוזרות עם הגוף. קוראים לזה משהו בסגנון התעמלות בוקר, רוטינה, whatever, אבל היא מתחילה להניע את כל הגוף שלה בעוד אני יושב ומתבונן. בימים האחרונים הפסקתי לשבת מאחורי המסך מולה ממש, אלא שהתחלתי להתבונן מהצד, מאיפה שאומנם אני לא יכול לראות גם את המסך והמתרחש עליו וגם אותה בו ברגע ולהבין את מה שאני רואה, אני כן יכול להניע את תשומת ליבי מכאן לשם ומשם לכאן בקצב די מהיר ולנסות להבין איך התקשורת הזו פועלת. ואז אני רואה את אברי עומד מול מצלמות ורוקד לו, קופץ לו, מרים רגליים, מרים ידיים, עושה ממש רוטינה של התעמלות בוקר. מאחוריו עוד כמה אנשים עושים אותו דבר. ואני מבין שהבן אדם הזה ברגע הזה ממש משדר בשידור חי, גם בזום, איפה שיש מלא אנשים ש קופצים ורוקדים ומעלים רגליים למעלה ומורידים ראש ודברים כאלו ביחד איתו, וגם בערוץ טלוויזיה. ואני מתבונן בו ובתנועות שלו. הוא גבר באזור גילי, אני מניח, אפילו יותר. הוא חסון, הוא מתאמן. אני מתאמן בשחמט במקרה הטוב. הוא עושה את התנועות שיוצא לו לעשות משום מה. ואני רואה אותה פה מולי, היא עושה תנועות שהן מאוד מאוד דומות לאלו של אברי, אבל שונות לגמרי. הייתי מבדיל בין התנועות שלו לבין התנועות שלה, בתוך לילה חשוך לגמרי, בקלות רבה. זה אותן תנועות, אבל הן כל כך תנועות שונות לגמרי. ואז אני שואל את עצמי, מאיפה אברי מוציא את התנועות האלו שהוא עושה בבוקר, בשמונה וחצי, סתם ככה, היום בא לי להרים את הרגל הימני שלי יותר, יום אחר הוא חושב, נו, דווקא היום בא לי להניע כתף. אני לא מבין. אז אני מנסה לדמיין מאיפה אברי מוציא את הרעיון לכל תנועה כזו שהוא עושה, ולפתע אני רואה את הדברים ברורים. אני מביט על המסך באברי ובאלו שמאחוריו, ואני רואה במו העיניי, אני רואה שמול אברי יש מסך ענק. ועל המסך הענק הזה יש בחור אחד, בן 19, 20, משהו כזה, שכעת ממש הוא בביתו באוקלהומה, וכעת ממש הוא עושה תנועות, הוא עושה רוטינה של התעמלות בערב שלו, רוטינה של התעמלות מול המצלמה של השידור החי באחת מהרשתות.
אולי באינסטגרם לייב, אולי הוא עושה את זה בטיקטוק בכלל, אם אפשר לעשות את זה בטיקטוק או בטוויץ', לא משנה. אבל אברי, הוא לא ממציא סתם ככה, הוא רואה מול עיניו את התנועות של נער בן 19-20, עם נטיות מיניות עדיין לא ברורות לגמרי, שגרייספולי עושה רוטינה של התעמלות הוא בעצמו, מול מצלמה, כעת, בערב שלו, באוקלהומה. ואני מדמיין בראשי את אותו נער, ואני שם לב כמה שהוא שם את כולו ברוטינה הזו שהוא עושה. ואז לפתע אני שם לב גם שיש לו אוזניית בלוטוס באחת מאוזניו. וזה קל מאוד להבין אז מה קורה שם, מה המתרחש. הרי אברי עושה התעמלות מול המסך הענק, בו הוא רואה את הנער הזה שלנו מאוקלהומה, שהוא בערב שלו, והוא חושב שהוא נוטה לכיוון מיני אחד, אבל כל ערב הוא שומע שידור ברדיו של קריינית אחת שיושבת באלסקה, איפה שקר נורא ובודד נורא, והוא שומע אותה שהיא קוראת מתוך ספר, והיא נותנת עצות לתנועות גוף. ואז הוא מתרגש נורא אל מול צליל הקול שלה, אל מול הטון שלה, ואז הוא מקשיב לה בשידור חי מאלסקה, והוא עושה בעצמו את הרוטינות שהוא מבין שהיא ממליצה, והוא עושה אותם מול מצלמת האינסטגרם לייב, ואברי רואה אותם על מסך ענק, ועושה הוא בעצמו מה שיוצא לו בניסיון לחכות את הנער מאוקלהומה, והיא פה על ידי עושה בעצמה תנועות זהות לחלוטין ולגמרי שונות מאלו של אברי, לא לדבר על אלו של הבחור מאוקלהומה. פעם, לפני הרבה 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 שנים, כנראה, כמה עשרות שנים, היה רופא אחד, עליו השלום, שכתב ספר. הוא היה גר באלסקה, וכתב ספר בו הוא נותן עצות לאנשים שבזמנו חיו בתנאי מזג האוויר הכל כך קשים של אלסקה, וניזונו מהמזון שהיה זמין, שלא היה מי יודע מה מגוון. אז הוא כתב ספר בשבילם, בו הוא הסביר להם על תופעות שכדאי להם לעשות לגביהם משהו על מנת להישמר ולהיות בבריאות טובה, ונתן להם עצות על איך להתנהג בגופם, איזה תנועות גוף לעשות כדי להיטיב עם עצמם. למשל, בספר שלו הדברים נשמעים כך. שלב את שתי כפות ידיך מאחורי הגב ומתח אותן מטה כלפי הרצפה. תוך כדי, הטה את כתפיך כלפי מטה, והרם את ראשך כלפי התקרה. בעודך עומד כך מספר שניות, הפעל בדמיונך פעולת נשיקה כלפי התקרה ועשה כן. אז תארו לעצמכם שעכשיו לילה חשוך באלסקה,
לילה חשוך וארוך ונורא קר, ואנשים בודדים בביתם, והקריינית החמודה וכל כך עייפה שלנו מגיעה לאולפן של הרדיו, ולוקחת את הספר שכתב אותו רופא זיכרונו לברכה, כי זה הספר הכי יעיל שיכול להיות בהישג ידה באותו רגע, והיא מחליטה להקריא מהספר הזה, לקרוא בקול רם במיקרופון של הרדיו מהספר הזה, ולקרוא באופן שלא יישמע סתם קריאה של משהו מדעי וכהולך וזה, לא, באופן שיניע את תושבי העיירה שלה באלסקה ואיפה שישמעו אותה. והיא כמובן לא יודעת, לא יכולה לדעת, שאפילו באוקלהומה יש מישהו שמקשיב לאיך שהיא קוראת מהספר. וזה מדהים, כי שימו לב, הבחורצ'יק הזה באוקלהומה, הוא גם לא יודע שכל העצות האלו באות מרצון לעזור לאנשים שחיים תחת נסיבות שכמעט אף אחד לא חי תחת כמותם היום. אין כזה דבר שתהיה תזונה מבוססת על 4-5 מוצרים בלבד, כמו שאפשר להניח שהיה באלסקה בזמן בו הרופא המנוח כתב את ספרו. וכהולך בזה, אז הבחור הזה מאוקלהומה, הוא מקשיב לה, הוא מקשיב לקריינית שכל כך ברצון טוב, ברצון להניע את האנשים להיטיב עם הבריאות של עצמם, היא קוראת כל כך יפה. היא למשל לוקחת את הקטע וקוראת ככה. אם ברצונך לשמור על מראה ללא קמטים לאורך השנים הבאות עלייך לטובה באזור הצוואר, שלבי את שתי כפות ידייך מאחורי גבך. החזיקי אותן צמודות, ותוך כדי נדחי אותן כלפי הרצפה עד שתחושי מתיחה בכתפייך נעימה ומרפא. תוך כדי עטי את ראשך כלפי מעלה והביטי לתקרה, הרגישי את כתפייך שוקעות עוד תוך כדי נשימות עמוקות כלפי מטה. תשהי במתיחה זו מספר שניות, ותוך כדי הפעילי בדמיונך פעולה של נשיקה בשפתייך. מתחי את שפתייך כלפי מעלה כאילו את מנשקת את התקרה, וחושי במתיחה באור בצווארך. תשהי כך מספר שניות תוך כדי נשימות עמוקות ושחררו. ושימו לב כמה יפה, כי הקריינית היפה כל כך שלנו, היא רק רוצה להיטיב מתוך ספר שכתב אותו הרופא זיכרונו לברכה, על מנת להיטיב עם התושבים של העיירה שלו, של האזור שלו, של אלסקה, בזמן שחיו איך שחיו ותחת מזג האוויר שלהם וכל זה. אבל הקול שלה, הטון, האהבה שהיא שמה בקריאה שלה וקול רם של הספר הזה, בכוונה כל כך צלולה ויפה להקים ולהניע את תושבי העיירה, זה נוגע ממש ממש בלב של הבחור שלנו באוקלהומה, ומניע גם אותו ושם חששות בתוכו, דברים שהוא צריך לשאול את עצמו טוב יותר, כי הוא הולך, הוא מרגיש שהוא מתאהב בה, ושהוא לא רוצה לעבור שום יום בלי להקשיב לעצות שהיא נותנת מתוך הספר הזה, אשר הוא לא יודע כלום ממנו, אבל מספיק לו לשמוע את העצות מהקול שלה, שמניעה אותו לקום ולעשות דברים, אז הוא כבר רוצה גם לשתף,
לשתף אנשים אחרים, והוא קם ועושה גרייספולי כזה, כמו גבר גבר, עם תנועות פה ושם של, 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 של נערה עליזה, ומול, מול המראה ומול המצלמה של אינסטגרם לייב, ושם מוצא אותו אברי אברי שלנו, פה בארץ ישראל, בצד השני של העולם ובצד השני של היממה, והופך את זה כאילו בניסיון שלו לחכות את הבחור שלנו מאוקלהומה, הוא הופך את זה לרוטינה אחרת, אחרת לגמרי, שנכוות אחרת, רוטינה לגבר מבוגר ובמצב פיזי מעולה, שהוא משתעשע עם זה שהוא עושה, והוא מאוד אוהב, כי הוא גם עושה טוב לאנשים שקופצים, מי יודע למה, אבל קופצים ככה בזום ביחד איתו. ואז היא צופה בו, ובדרך כלל זה באותו זמן, אבל תארו לעצמכם כמה שאנחנו מסתבכים עוד יותר, אם עובר זמן באמצע, ואז כשהיא רואה את הרוטינה ב-10 בבוקר, היא רואה את אברי עושה את התנועות האלו, אבל מן הסתם משפיע עליה גם עצם זה שהוא כעת יושב, שותה נס קפה ומיישן סיגריה עם איזה מישהו. אבל היא צופה בו, והיא עושה את התנועות שלה, ושהן לא התנועות שלו, אמנם הן כל כך זהות, אבל הן כל כך שונות. ואני צופה ומתבונן בתנועותיה, כי אני מבין שהשלב הבא, הקרון הבא ברכבת, השלב הבא בשרשרת הזו, זה אני. והכל התחיל מהספר של הרופא המנוח, והמשיך עם הקריינית, ואחר כך עם הבחור מאוקלהומה, ואתם יכולים להכניס מהדמיון שלכם עוד כמה שתרצו, כי ככה זה פועל. עד שזה מגיע אליי, ואני על סף להיכנה, לקום מהכיסא הנוח, ולהתחיל גם אני לרוץ ולנסות לשים רגל על כתף, או משהו כזה, כאשר אני שם לב שאנחנו משלימים מעגל, ושבאמצעות הרוטינה הזו של התעמלות בוקר וכל מה שמאחוריה, התור שלי הוא להחזיר את הסיפור אל תוך ספר, ולהשלים את כל המעגל הזה ולהפוך אותו לתנועה שהיא של לבבות. היא השמחה הזאת מלראות את כל המעגל ואיך כל אחד מתרגם את השני, ואיך כל אחד ממשיך, על אף שאם אני רואה אותה עכשיו, את ההתעמלות שהיא עושה, שהיא באה מרחוק מכמה תרגומים של משהו שתוכנן לאנשים שחיו, לך תדע על השומן של איזה מין קרישים שמצאו מתחת לשלגים, ובטמפרטורות דמיוניות, והיא עושה משהו שהוא תולדה של תולדה של תולדה של זה, בלי קשר לשום דבר אחר. אז אני אומר לעצמי, וואו, זה לא קשור לכלום, אבל זה כן קשור, כי זה סיפור חדש. זה סיפור חדש שלא בהכרח מיטיב באופן ישיר עם בריאות כלשהי, אבל מיטיב עם הכוננות הפנימית של בן אדם, מיטיב עם עשיית שגרה מיטיבה ומרעננת ומשמחת. אז אני חושב שתפקיד שלי כשלב הבא בכל הסיפור הזה הוא מה שעשיתי עד כה. לספר לכם איך רעיון שצץ במקום אחד, בנסיבות כלשהן, על מדיה אחת, יכול להתגלגל ולהתגלגל בין מדיות שונות, שנים שונות, תקופות, עידנים, נושאים, ארצות, ולא משנה כלום. כל דבר שהבאת לאוויר העולם הולך וממשיך להתגלגל ולעשות תולדות אין סוף. תודה שליוויתם אותנו עד כה. תודה שאתם ביחד מתגלשים איתנו בעמקי הרים. ממשיכים הלאה, ברכותינו מעל ההר הקסום שלנו בגליל העליון. שלום.